אחד הדברים הקשים ביותר בחיים שאנשים משווים דברים. אדם משווה, אני משווה את ההצלחה שלך להצלחה שלו. איפה שעושים השוואות, נברא שנאה שאין כדוגמתה. אדם שמשווה בין חברים, אדם שמשווה בין אחים, אדם שמשווה בין אנשים, איפה שאתה עושה השוואות, אתה קונה שנאה גדולה שאין כדוגמתה. אין השוואות. כלום לא דומה לכלום. כשם שפרצופיהם שונים, כך דעותיהם שונים. כל מקום שאתה עושה השוואות, העסק הזה הצליח, זה לא הצליח, החנות הזאת טובה, החנות הזאת פחות טובה, אל תעשה השוואות. יש חנות שהיא פחות מביאה לך כסף, אבל היא עושה לך יותר פרסום. ואם תיקח את הפרסום הזה, הוא שווה את הכסף שפה הוא נותן לך. אל תעשה השוואות בחיים. אל תעשה השוואות בין ילדים, אל תעשה השוואות בין עסקים, אל תעשה השוואות בין חברים, אל תעשה השוואות בין אחים, אל תעשה השוואות בין שום דבר. איפה שאתה עושה השוואות, אתה זורע ובורא ויוצר את השנאה הגדולה ביותר ואת הארס ואת החוסר, השקט הנפשי הגדול ביותר שיכול להיות. השוואות זה החורבן של העולם.